יורד מלאך, תיקון העולם חודשדי. מרב עבודה זרה אומרת, הגויים אומרים, תן לנו להוכיח שגם אנחנו יכולים להיות זאתיים. תן לנו מראש, נעשינה. רק סוכה תעשו לי, אומר השם. רק סוכה, לא רוצה יותר. אם תעשו לי סוכה, תן לכם את כל מה שתתתי לעם ישראל. מה, לא נעשה תפילין, לא ציצית, לא תפילין, לא כלום, תעשו לי רק סוכה. מצווה קלה שלי בעולמי. סוכה שם. תעשו סוכה, מי שעושה סוכה שבוע, קבל את כל הטוב שהשם אמר לישראל. אומר הרמב"ן, למה? מה יש במצוות סוכה? למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. שידעו כולם ויזכרו, אומר הרמב"ן, שהיו במדבר לא באו בבית, מושב לא מצאו 40 שנה. והשם היה עימם, לא חסרו דבר. אין לך אמצעים אלמנטריים להתקיים. אין לך כלום. לא קורת גג, לא ארון בגדים, לא מגייץ, כלום. אתה בא לאמונה, לא יחסר לך כלום. לך תחרי במדבר, ארץ לא זרועה, כלום לא יחסר לך. אבל תלך עם האמונה. בחרתי לך חסד, נעורייך, אהבה כלותייך, לך תחרי. הוא אומר, אין לך סיכוי להחלימתה, אין מה לעשות. בספרי הרפואה, אין תרופה למחלה שלך. אין תרופה. לא מעין אותי מה הרופא אומר. אין לך את האמצעה האלמנטרי להתחיל להשתקם, להתחיל להפיח בעצמך רוח תקווה, אין. יש לך חובות, תעבוד כל החיים שלך, מיץ את החמץ, את הנשמה, לא תשלם את החובות האלה. לא מעין אותי. אין בטבע לך פתרון. בטבע אין לך פתרון. שבא אומרת, אני עם 4 ילדים, גרושה בת 36, ילד חולה, היפראקטיבי. מי ירצה לקחת אותי? אני? צריך משוגע לבוא להתחתן איתי. אם את הלכי עם האמונה, לא יחסר לך כלום. נביא לך בעל שכולם יקנו בך. לא חסרת דבר. רק אם תלכי עם האמונה. מה זה האמונה? מהות הביטחון, מנוחת ליבו ושלוות נפשו מן הדאגות ומן הצרות. אתה נינוח, אתה שלב, לא משנה מה אולטרנסנד אמר, לא משנה מה MRI אמר, לא משנה מה CT אמר, לא משנה. אני בטוח השם יפתור את הבעיה. כי לא תחלים לנצח כל החוסים בך, אני לעולם לא מבייש את מי ששמח עליו. הוא אומר, הגאון מבין, מי שמפחד מהעוונות שלו, אחרי העוונות, הוא בעל גאווה. הוא אומר, יש לי עוונות, השם לא ייתן לי. ועד היום לא הלך עוונות? מי חיתן אותך? מי הביא לך ילדים בריאים? למה לא נולדו לך ילדים עיוורים? למה לא נולדו לך ילדים נכים? מה? לא הלך עוונות עד היום? היית צדיק עד היום? למה נתתי לך עד היום? כי הגיע לך? חלקי לחיים בחסד, נתתי לך כל מתנות חסד. נתתי לך כי מגיע לך עד היום? חובת הלבות אומר, אם לקחת הכי צדיק בדור, תרב קניבסקי עליו השלום, ונביא לו את כל הזכויות של אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, מיום שנברא עולם עד סופו. המאזן בין הזכויות והעבירות שלו יהיו, כניצוץ מן האש בים הגדול של העבירות. כמו שאתה זורק גפרור לאוקיינוס, זה עושה משהו לאוקיינוס, אפשר לעשות קוסטה עכשיו. האוקיינוס הרגיש בכלל בגפרור הזה. קח תחיל צדיק בדור, ותוסיף לו את כל הזכויות של כל האנשים שהיו מתחילת העולם ועד סופו, לא יהיה שקול מול העוונות כניצוץ מן האש בים הגדול. למישהו מגיע משהו פה? כל מה שנתיך עד היום זה חסד. עולם חסד יבני, כל מה שבראתי אותך חסד, לא כי מגיע לך. לאף אחד לא מגיע פה כלום. אזן את העולם כולו בחן בחסד. בחסד. כי הרבית טובות עליי, טובות עליי, כי הגדלת חסדך עליי. חסדך עליי, מה
השב לך והק... לך לך שמיים אף ארץ לך ואנחנו עמך עמך וצונך ואנחנו חפץ שמלעשות נחי עודו לשם דעבדו לשם חדו ועודו לשם דעב נבלה עודיו לבני אדם עודו חסדו ועודו עודו לנו לכי טוב כי לעולם מה לא מגיע לי? לא מגיע לך אני עושה רק חסד. אני טוב איתך כי אני אשחק, אני חסד. חסד ורחמים, כמה כבודו? בלי סוף. כמה חסד ורחמים? בלי סוף. חסד ורחמים, גודלו וטובו, מלא מה? כל העולם. גודלו וטובו, מלא עולם. דעתו דבונה סובבים דו אמין הלכי אותה קודם ונדר בכבוד על המרכבה זכו דום לפני חיסו חסד ורחמים מלא, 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 אין מקום מה להכניס, רק חסד אצל השם. לכן אומר רבי יצחק אבוהב בעל מנורת המאור, כי הסוכה מורה על הביטחון והחיסיון בצילו יתברך. להתרשם ולחקוק בלבבנו, כי הנהגתו אינה באמצעות מזלות השמיים וגורמיהם. לא קשור לטבע, לא קשור לטבע. כל הטבע אומר שאתה לא תתרפא. כל הטבע, כל הרופאים אומרים. לא מעניין אותי. השם מרפא אותי. כל הטבע אומר, יצא לך ילד מפגר. לא מעניין אותי, השם יעשה לי את בריא. לכן חמתה מרובה מצילתה. מה זה חמתה? טבע. היא ראשונה במלכות השמיים, השמש. אומר רבי יצחק אבוהב. ולכן חמתה מרובה מצלתה פסולה כי זריחת החמה מורה להנהגה הטבעית על פי צבע השמיים כי היא יושבת ראשונה במלכות והכוונה לעשות בצילו יתברך בצל הנהגתו והשם מבטיח מי שבוטע בי חסד סובבנו הבוטח באדוני אפילו רשע ובוטח באדוני רבים החובים לאגרא אומר כל הביטחון יברא רק לרשעים הוא לא יברא לצדיקים צדיק צריך ביטחון, אדוני אוהב צדיקים, שם נותן לו. למי נברא הביטחון? למי שיודע לא מגיע על כלום, השם ייתן לי בחסדו. כי לא מגיע לי, השם נותן לי מהמתנות שלו, לי לא מגיע. אני בחסדך בטחתי, יגיע לי בי, מה אני בוטח? יש לך מתנות. מתנות יש לך, אתה נותן למי שלא מגיע גם השם. לכן חמתה מרובה מצילתה פסולה, אדם שמייחס משקל הטבע. תשמע, אשתי אמרה לי, תאהב ערבי, לא תאהב אותי. אחד בא לשלום בית, מול אשתו ישבו, אמרה לי, הרב, תראה את המתדלק הזה בתחנת דלק, אותו אני מסוגלת לאהוב, את בעלי אני כבר לא אהב. אל תנסה לעשות שלום בית. מהפסיעות שבנפש הוא פצע אותי, ערבי בתחנת דלק, אני אוהב אותו, אני לא אוהב. אני חי, תורג בי על הילדים, התחתנו, אני חותכת ממנו. מה יהיה הרב? ויפח לבב פרעו, השם הופך לבבות של פרעו גם הופך. הפך ליבם לסנוע עמו. השם הופך לבבות, תפתח בשם. אני בחסדך בטעתי, תעשה לי חסד, השם תהפוך לת הלב, לא היום, לא מחר, עוד שנה, לא יודע, תהפוך לת הלב. אבל מתנה שאתה בוטח בי, מה זה בוטח בי? נוחת ליבו,
שלוות נפשו, לא מקלה, לא מתעצבן, לא יש לה מישהו, אין לה מישהו, יש לך עליה מעקבים, שם דבר, אני בוטח בך השם. אתה תפתור לי את הבעיה, שלך על השם יביך, קח את הבעיה, השם תפתור אותה אתה. זרוק עליי את הבעיה, אומר השם. אני אבטוח אותה, בנה שאתה בוטח, אני אנסה אותך עד הנשימה האחרונה שלך, עד יחדוכה של נפש. נחשום בן עמי אדם נכנס לים, עד שלא נכנק, לא נקרא הים. אני אבדוק אותך עד השנייה האחרונה לראות אם אתה מאמין בי. יש הרבה מאמינים בשם, אחר כך עוזבים את השם. יש ברוך הגבר אשר יפתח בשם, אבל אחר כך לא היה השם יפתחו. והיה השם יפתחו. אפילו שורש המחלה מתגברת, והמרה יוצא יותר גרוע, והרופא מלוד, מה אתה עושה לעצמי? אני יודע, השם ירפא אותי. לכן אומר המחל, אדם שקיווה בחייו להשם ולא נשבר, לא נפל לעצבו, לא נפל לאיוש, לא נפל למרמור, לא נפל לקטטות, לא נפל למריבות, לא למחלוקות. זה נקרא קיווה אל השם, קווה אל אדוני. אומר המחל, אפילו נכנס לגיהנום, השם הוציא אותו. לא נכנס לבית חולים, לא נכנס לבית סוהר, נכנס לגיהנום. אומר המחל, המקווה אל השם, אפילו נכנס בגיהנום, יוצא ממנו, שנאמר וקובע, השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ויהוד כבב כמהיר עליו, ומלאכים עליונים מעלים אותו מן הגיהנום, וזה עבר כנשרים, מסלקים אותו למעלה, ותקוותו התארתו. אדם שבחיים שלא נשבר מבעיות, לא נשבר לו מהשלום בית, לא נשבר לו משה, הילדים שלו לא הולכים בדרך השם, לא נשבר מזה, שייך לעבוד לב שמח, כל לטובתי, השם אתה תפתור את זה. לא נשבר מזה שבא עליו כונס נכסים ורוצה את הדירה, לא נשבר, חייך, השם, התברעת, מה אתה תפתור את הבעיה הזאת? מי שקיווה אל השם בחיים שלו, אחרי המוות זורקים אותו גרם, יש לו עוונות, השם אומר, אתה בטחת בי בחיים שלך, אני לא אכזב אותך אחרי המוות שלך. גם אחרי המוות אני מוציא אותך מהגיהנום. המקווה אל השם אפילו נכנס לגיהנום. יוד כבב כמוציא אותו. קובע השם, יחליפו כוח, יעלו עבר, מלאכים באים מוציאים אותו. תקוותו היא תארתו, אומר המחל. וזהו יחל ישראל השם כי משם החסד, כי מקום שמתגלה חיות כבבקה מתגלה החסד, ואין שום עוון יכול לעכב, וכמו שקיווה בחייו לשם, כן לאחר מותו כשמתגברים נגדו הדינים, הוא מתחזק בתקוותו לשם ונקשר בו ומסתלק ברגע מן הגיהנום. רק בשביל זה, הבטחה הזאת של הרמח"ל שווה לו להישבר בחיים משום בעיה. לא מהמשפט שיצא לך נגדך, ולא מאשתך שהתגרשה, ולא מהגרושה, שנותת לך לראות את הילדים, לא נשבר מכלום. קווה לשם, למה? גם אם זה לא יעזור לי בעולם הזה חס ושלום, בטוח זה יעזור לך, נגיד שזה לא יעזור לך, בשביל העולם הבא שהרמח"ל מבטיח, שאפילו נכנס לגיהנום, בגלל שהוא שמח עליי כל החיים, אני גם מוציא אותו מהגיהנום, אומר השם. תקוותו, זה לשועתך קיווית ישם. הטוב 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 כי לא חלו רחמך והמרחם כי לא תמו כי מעולם קיווינו לה הטוב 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 כי לא חלו רחמך והמרחם כי לא תמו חסדך כי מעולם לא להישבר, איך יודעים מי זה מאמין בשם? שמחת אדירית על פניו. אשתו ברחה מהבית? איזה יופי שהיא ברחה, במקום שהכבד שלי יברח, עליו לב יברח. מה היה עדיף, שיברח לך הכבד? יברח לי, תעזור. זהו רבותיי, אני מקבל להתחזק בביטחון בזכות סוכות, אני מקבל איתי. לא להישבר משום בעיה. תמיד חיוך על הפנים. ברוך אדוני לעולם. אמן.